שלום וברכה מוריי ורבותיי, רבי שלמה קלוגר, אחד מגדולי הדורות הקודמים, כאשר התחיל לכהן בנשיאות בעיירה קטנה, בתור הרב הראשי של אותה עיירה, היה נשיא הקהילה, אדם עם הארץ קשה ורע מעללים, שמרר את חייו. לא מצא חן בעיניו שהרב מנהיג את הקהילה אך ורק על פי דעת התורה הקדושה. לא מצא חן בעיניו שהרב לא נשא פנים לעשיר בפני העני, ואם העשיר והעני היו מגיעים אליו לדין תורה, והעני היה צודק, הוא היה מצדיק את העני, ומחייב את העשיר. זה מאוד הפריע לאותו נשיא קהילה, והוא השפיל אותו עד עפר. יום אחד החליט רבי שלמה קלוגר שהוא כבר לא יכול יותר, והוא חיפש מקום עבודה אחר, עד כדי כך שהוא יצא לעיר אחרת והציע את עצמו להיות מלמד תינוקות. כאשר תהו על קנקנו, ראו שגאון עולם נמצא בפניהם. מיד תפרו לו את התפקיד הבכיר ביותר בעיירה, ראש אבות בתי הדין של עיירה גדולה ומרכזית, הרבה יותר מהעיירה הנידחת בה כיהן עד היום. כאשר הגיעו לשבת המרכזית שבה בוצעה ההכתרה, כיבדו את כבוד הרב למסור שיעור לכל באי כל בתי הכנסיות. סגרו את כל בתי הכנסיות באותה שבת, וביקשו מכולם להגיע לבית הכנסת המרכזי בכדי לשמוע את כבוד הרב. כבוד הרב, שנפשו הייתה שפלה עליו, התחיל לדבר דברים מגובבים ובצורה מאוד לא מסודרת. כל שיחתו הייתה גמגום אחד גדול. הקהל לא הבין מה אומר כבוד הרב. אבל הרב הקודם של העיירה, אותו אחד שמהיום הולך להיות מתחת כבוד הרב שלמה קלוגר החדש, טפח על ברכיו ולא הפסיק להתפעל מהדברים המדהימים והנפלאים שאומר רבי שלמה. רבי שלמה, לאחר כרבע שעה ו20 דקות של תשבחות ופרגונים מהרב הקיים, התחיל לחזור לעצמו, ואז דיבר במשך 4 שעות, דברים שלא שמעתם אוזן. כולם נהנו, ומאז הוא היה באמת הרב הראשי של אותה עיירה. מוריי ורבותיי, 2 לקחים. הלקח הראשון הוא כאשר אתה בלי ביטחון, אתה יכול להיות גרוע הרבה יותר ממה שאתה באמת, אבל זה לא אתה. הלקח השני והעיקרי הוא שמילה טובה ועידוד יכולה להפוך חיים של אדם אחר. אתה לא צריך להיות מנתח גדול ולא איש הצלה או מדע בכדי להציל חיים. עם הפה שלך אתה יכול להציל חיים לדורי דורות. בהצלחה רבה לך ולכולנו, וברוכים תהיו.